אומר? אתה תהיה מאסף? גיבורי, תהיה איתי רגע. אני לא רוצה. אתה לא רוצה את מאסף? אני סרטן ריאות, אסור לי לנשום את האוויר. בסדר, כל חצי שעה יחליפו, זה בסדר. חשמלוק, אתה מאסף? לא, בכלל אסור לי לנשום את האוויר. אתה רוצה אני אתה עם כתום, זה בול בשבילי. אני זה שתמיד מרים את האופניים ונופלים בטוח. יאללה, אנחנו רוכבים בסבבה, לא צריך להוכיח שום דבר, כן? אני הכי חודש בלי רכיבה, הייתי בחו"ל וזה, חרמן, לא אכפת לי, אפשר לצלוח, לא. אשכרה. אתה בטוח שהם לא לקחו ימינה? לא יודע, אני נפלתי ואני רואה שממש נפלא. הנה, הנה הוא. הנה הוא. הם המשיכו. נעמדתי במצב קלאסי. אנחנו כל הזמן מגיעים למקום, אני מחכה שהם יגיעו אז אני מדבר לאט, אבל אנחנו כל פעם עולים בעלייה או מגיעים איזה משקול נעצרים, נצמדים לגלגל האחורי באיזה מדרגה ונשארים. ו? ונשארים. מפרפרים. פחות תרדם. הנה, האחרון פה, אז נראה לי שאנחנו פחות קצת כמה. לא יודע, אתה אחרי. לא, אלה שתי אלה היו מאחוריי והוא המאסף, אז נראה לי שהם... אנחנו מגיעים למדרגה, והדבר השכיח והכי גרוע שאנחנו עושים זה שאנחנו נעמדים ככה, נקל על האופנוע, כאילו שלא יהיה עליו משקל, ומנסים לעבור את זה, ואז זה באמת מנסר.
למה זה לא נכון לעשות את זה? כי זה מוריד מהאחיזה של הצמיג. נכון מאוד. אם אני ארד מהאופנוע ואדחוף אותו בזמן שנוסע, זה יכול לעזור. אם זו הדרך, לא, ממש לא. אני רוצה כמה שפחות להתאמץ. אני רוצה לסדר לעצמי כמה שיותר טכניקה, לעבוד על הטכניקה שלי כמה שיותר, כדי לא לבזבז אנרגיה. ככה, קודם כל, תמיד לנשום, לא לשכוח. זה חשוב, זה מציל חיים. אני מסתכל איפה, למה? קודם כל, מה הסיטואציה בכלל? זה רק משהו צמוד? כן, רק משהו צמוד. אז אני כן אקח אותו אחורה. והרגל על הפג, תקשיבו, זה משפט קסם. וברגע שלומדים לעבוד עם רגל על הפג, כל התקלות האלה והבעיות האלה והטיפוסים האלה בארד אינדורו נהיים הרבה יותר קלים. בפעולה הזאת שאני עושה, עכשיו אני יכול לעבור ככה ולשבת פשוט על האופנוע במדרגה כזאת, לתת גז, ואני עולה את זה בלי בעיה בכלל. על טורים, בלי הרבה גז ובלי יותר מדי גז. הטעות השכיחה ביותר זה לתת הרבה גז. בעצם אני לא שולט על האופנוע, עברתי את המדרגה, אני לא שולט מה הלאה, אם יהיה לי בור או עוד מדרגה או משהו כזה, אני לא התייחסתי אליה, לא הסתכלתי עליה, אני לא יודע איך להתנהל איתה. אם הכל חלק, אז הכל חלק, אבל אם לא, בקיצור זה צריך להיות מבט. לקחתי אחורה, הדבר הנכון לעשות זה גוף אחורה, כמה שיותר. ברגע שיש לי רגל אחת לפחות על הפג, זאת אומרת חצי משקל גוף כבר נמצא על הפג, זאת אומרת יהיה לי אחיזה בגלגל האחורי. איכשהו טיפה מתחיל להתקדם, נעמד. זה הקסם, אחי. פה קורה הקסם. לא אחיזת עיניים, זה אמיתי. ברגע שאני נעמדתי, כל המשקל על האופנוע. כששחררתי קלאץ' עכשיו וגז, קודם כל הוא רוצה להתרומם האופנוע עם גז וקלאץ', נכון? גם הגלגל הקדמי שלו גבוה. עם הגוף קדימה אני לא נותן לו, אני נותן לו פחות, מקשה עליו להתרומם. 5% סוללה בטלפון. הלכנו לאיבוד. לא מוצאים אותנו. אני נותן מכת גז והוא עולה. כן, ואז מה? איך תרגיע אותו? עם הגז. ויסות של הגז. אין לך בלימת מנוע פה. אני יכול לעשות, אבל פשוט אני מוריד מהגז קצת. אוקיי. גז וברקס. אני לא יודע מה להגיד לך, ברגע שאין לי קלאץ', כאילו סירסת אותי. אתה רוצה לנסות? לא. לא? לא. חבר'ה, בוא נרכב קצת, נגיע לעוד מקום.
לא, נראה לי הם כבר נסעו קדימה, אחי. ראיתי קבוצה. שטויות. רגע, איפה המאסף? אני שנתיים ראשונות רכבתי על 350 KCM, עדי אשדוד יוצאתי מהחברה, 354 פעימות. האדם הכי מאושר, עשיתי איתו הכל, איזה אופנוע מטורף. עוד מהימים שהייתי ילד והייתי מרים ווילי, אותו דבר באתי והרמתי ווילי. ראשון, שני, שלישי, רביעי, 4 פעימות, עובד עם הגז. קניתי 250 שתי פעימות, חדש 2018, איך שיצא. שלא מערבבים את הדלק, אמרתי, זה הזמן שלי. אני לא מתכוון להצטובב עם הבקבוקים האלה, ביי, מתאים לי. קונה, קיבלתי חליפה חדשה KCM, יפה, מנוע מתוגם, כל הנקונים, הכל, פיקסי. אני שדיד, שעת מנוע יש לי אחת. עולה לווילי, בום, נופל אחורה. שלא בסדר באופנוע, לא נורא, נקרא קצת החולצה, פה נסרט, לא נורא. עולה עוד הפעם, מיד, מרים ווילי, בום, עוד פעם. מה הולך פה משהו פה? אין בלימת מנוע, הוא כאילו רץ. אני לא ידעתי ששתי פעימות זה בלימת מנוע וצריך לעבוד עם ברקס אחורי, לא ידעתי. אשתי והילדים חיפשו אותי בקיצור בפרדס בשבוע הבא אחריו. וואי. אני גר בבית דגן, יש לי פרדס לידי, כל יום מגיע מוקדם במיוחד בעבודה כמו איזה מכור, רץ לאופנוע, עולד, עובד על הברקס. ואיך עושים את זה בעצם? אתה מרים ווילי בנסיעה או בישיבה ומוריד מיד עם הברקס. טיפה עלה לך הקדמי, מוריד עם הברקס. עלה, מוריד עם הברקס. ככה, אני לא צוחק, עשרות אלפי פעמים. שיגרתי עוד מלא פעמים, נפלתי עוד מלא פעמים. עד שיום אחד קרה הקסם. בלי לרצות, הרגל שלי לחצה על הברקס.
ומאז טפו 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 חמסה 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 לא נפלתי פעם אחת. איזה כיף ללכת לאיבוד. חבו רגע, חבו רגע. אני שומע בכיוון ההוא. אתם שומעים?
לתת למנוע להתקרר. עונה, מפתיע חשמלי. כן. כולם מוזמנים לדבר איתי בפרטי, על כל דבר שואלים. באמת, על כל דבר תגישו הכי בנוח בעולם, שלחו לי וואטסאפ חופשי, מישהו רוצה לרכב, באהבה גדולה. אלוף, אמיר. יש לכם אחלה ערב. תודה. כן, פגז. יאללה. פגז לבטני, עידן. עידן, איזה חמוד! וואח בעידן. חבר. באהבה גדולה, אחלה. הוא הביא את לי וולטרס להדרכה, כן, הדרכה. והלכתי לעשות את זה איתו ונהייתי חבר של עידן, וזה פתח לי המון צ'קרות ללכת ללמוד בחו"ל. באהבה גדולה. היה אחלה. היה תענוג ממש. היה תענוג לגמרי. צריך לרכב. בוא נראה כמה סוללה נשאר לי. לא ייגמר הליטיום בעולם. 80%. מלא דברים, אחי. אני מצטרף, אני שומע, אני לומד עוד משהו.